שלום, היום אני אסביר לכם איך לעשות לק מנומר. לק מנומר זה בעצם נראה כך, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו. הצבעי לקים שצריך זה לק שחור בשביל קווי המתאר, לק לבן לבסיס, לק שקוף לשמירה על החוזק הטבעי של הציפורן, ושלושה עד ארבעה צבעים כהים. אני בחרתי את הוורוד, את התכלת, את הירוק ואת הסגול. אלו הצבעים שצריך. מנקד חשוב שיהיה, והצידון קלה קלות. פשוט מאוד. דבר ראשון, לוקחים לק לבן ומורחים על האצבע בצורה כזאת. אם זה נראה לא כל כך טוב, אז אפשר לשים עוד שכבה אחרי שזה מתייבש, כדי שזה יהיה כמה שיותר מרוח בצורה טובה. עכשיו, אחרי שזה יתייבש, זה אמור להיראות ככה. עכשיו בוחרים בין 3 עד 4 צבעים. למשל אפשר לבחור את התכלת הזה, אפשר לבחור ורוד, מה עוד, ירוק, סגול, כל צבע שאתם רוצים. עדיף שהוא יהיה יחסית כהה. אחרי שבחרנו, לוקחים צבע אחד, למשל את הוורוד, ובעצם עושים נקודה או 2 על האצבע. לוקחים, אפשר בעזרת המנקד, ככה שזה יצא יותר טוב, ובעצם עושים כזה דבר. על החלק הדק אפשר לעשות כמו מין פס, צורה משהו כזה. אוקיי, עכשיו אחרי ששמתי כבר כמה צבעים, זה אמור להיראות ככה, וניתן את זה קצת להתייבש, ואחר כך נתחיל עם הלק השחור. עכשיו מה שעושים, לוקחים לק שחור ומנקד, ובעצם עושים כמו קווי מתאר כאלה, דק מאוד לצורת שלנו. חייבים להיות פה מאוד מדויקים. חשוב מאוד שזה יצא טוב. לי לא יצא כל כך טוב, אבל ככה. זהו, עכשיו צריך לחכות שזה יתייבש. השחור קל מאוד למרוח אותו, הוא נמרח מהר, הוא גם צבע כהה. לפחות איזה 5-6 דקות לא לגעת בכלום. ככה בסוף זה נראה בעצם. לק מנומר.